אנחנו מתחילים React, אז אנחנו לוקחים מתחת לתפריט React את Create Reactor. אנחנו מעתיקים את השורה הראשונה שאנחנו רואים פה, יוצרים תיקייה שבתוכה אנחנו רוצים לעשות את הפרויקטים שלנו של React. React Project. פותחים CMD בתיקייה הזו ומדביקים את מה שהעתקנו בכל טרמינל שרק תרצו. אנחנו לוחצים על Enter, אפשר לעשות את זה בכל טרמינל שרק בא לכם. מכיוון שהתקנו את נוד, ואם התקנו את נוד אז אנחנו יכולים להשתמש ב-NPX. איך פתחת את זה עם CMD? יש לו כאן איזה אירור, תכף נבדוק את זה. לפתוח את ה-CMD פשוט. יכול להיות של-CMD יש בעיה להריץ את ה-NPX. בואו נפתח את זה בכל זאת, בואו ננסה שנייה ב-VS Code, מכה שימני, Open with VS Code, לסגור את זה, לפתוח טרמינל, לוודא שהטרמינל זה לא PowerShell, Command Prompt, להדביק. אנטר. יש לי איך לגשת לבאף מסוים ומהילדות זה ה-CD ורבאף זה שם של תחייה חוצר תכניס פנימה ואיפה זה פחורה? תשאל שוב את המשפט האחרון. פחורה ותגיעה לעלות למעלה נקודה נקודה. הוא שאל אותי שאלה ועניתי לו יס, הוא אמר שחסר לו משהו, אז אמרתי לו כן, הוא התקין אותו. וואי? כן, וואי. הנה, וואי. אוקיי, to proceed, הוא שאל אותי להמשיך, continue. אמרתי לו, הוא אמר לי לשים לו וואי, במידה והתשובה היא כן. כן, כן, כל פרויקט ריאקט צריך לעשות מחדש. עכשיו אנחנו נותנים לו בשקט להוריד מ-NPM את כל הדברים שהוא צריך בשביל פרויקט React. כן, וזה מאוד מצער כי זה משהו כמו 200 מגה. כל פרויקט React. איך אני עושה את זה? אני לא שמעתי אף אחד מכם כי שניכם דיברתם ביחד. נראה לי שכבר קיבלת תשובה, כן? לא, לא עשיתי שאני. אז אחד מכם שישאל? העובדה של התקנה הזאת השורה היא מורידה את הסביבה ואת כל התנאים של הריאקט. היא מורידה את כל הספריות שצריך בשביל פרויקט ריאקט, נכון. לא, לכל פרויקט צריך לעשות את זה שוב ושוב ושוב. Node.js חייב להיות? Node.js חייב להיות, כי אנחנו מורידים את זה מ-NPM. כל הספריות האלה הולכות, כל הספריות האלה הולכות ל-NPM ומורידות, כל הפקודה הזו מורידה את כל הספריות שלה מ-NPM. היא הולכת ל-NPM, כן, NPX ו-NPM installer. NPM runner installer. אם קיבלתם happy hacking, זה סימן טוב. אתה על הפאוור של במקום קומנד פרומט. תבדוק מה השגיאה שהוא נותן, אני לא יכולה להכניס.
אני יכולה להגיד לכם שאני רצתי את הפקודה הזאת על מק, לא עשרות פעמים, אלא מאות פעמים, בסדר גמור ועובדת תקין. רוב הסיכויים שמדובר בהרשאות שלך. אני יכולה להסתכל, אבל יותר עוזר כשאתם שמים את זה בזום של הכיתה, כי אז אחרים גם לומדים. בואו נראה רגע. מתלונן, the version of star is no longer supported. Permission denied. The complete log. זה נראה שיש לך שם remove the existing file and try again or run npm. אז תעשה delete לכל ה... תעשה את זה delete, תעשה עוד פעם, אם לא תצטרך פשוט לעבוד איתנו. אגב, יש לך רק זש או שיש לך יותר מנהלים אחרים? רגע, יש לך עוד? בש. תלך על בש, תנסה בבש, אולי זה יצליח. זה כן. אני שלא רואה, איזושהי פקודה לרשום בשביל השעה. פשוט לא רואים את ההקפצה. מה זה בערך כל הרשום שם? אני לא יודע, למעלה היה שם איזו פקודה. אתה צריך לכולם לזרוק פח, לעשות פח. Why? Enter. עושים את זה גוגל, צ'אט GPT, פשוט תצטרך לצעות, כן. כן, יש, הוא אומר שם שיש לך בעיות הרשאה בכתיבה של פיילים. כולם רואים אפי האקינג? נפלא. בדרך לשם. אוקיי. אז אתה אומר, אתה לא הולך לעמוד בתור לקנות את המק שלך. אוקיי. יש דברים שבאמת יותר קל בווינדו. אולי אם זה הקים ממש, אתה אומר שאולי זה היה להתקין את זה בבית, זה לא פה? להתקין לו, זה מוריד. לא, להתקין את זה, זה לא רוצה. רגע, שנייה, על איזה רשת אתה... אחרי שעשינו את ההתקנה של האפליקציה החדשה, כלומר הורדנו את הכל, כל מה שצריך מה-NPM, אנחנו עושים CD לתוך התיקייה הזו. CD זה אומר שאני רוצה עכשיו שהתיקייה הנוכחית בטרמינל תהיה התיקייה הזו ולא זאת שמעליה. יש לי את זאת של React Project, בתוכה My New App. אני רוצה להיות בתוך My New App, לא בתוך React Project. אז אני עושה CD לתוכה, CD זה ראשי תיבות של Change Directory, תעבור לשם. ועכשיו אני צריכה לפתוח את VS Code שם. זאת הסיבה שבגללה לא רציתי שתתחילו עם VS Code. כי הרבה אנשים שוכחים לעבור לתיקייה החדשה, ואוי ואבוי מה שקורה. אתם מתחילים לעשות התקנות, אתם עושים NPMI לחבילה חדשה, והיא מותקנת בתיקייה ההורה, במקום בתיקייה הנכונה, ודברים לא עובדים, ואתם מנסים להתחיל לנקות דברים. בגלל זה, זה לא פחות מאשר אוי ואבוי, אוקיי? אז, נכון, אז עשינו CD, ועכשיו אנחנו עושים קוד רווח נקודה. זה אומר, תפתח לי את VS Code בתיקייה הנוכחית. רואים שעכשיו אני פה נמצאת בתיקייה הנכונה, ופה אני לא הייתי בתיקייה הנכונה. רואים את ההבדל?
רואים בין שני החלונות שלי הבדל, בוא נזיז אותם. פה עוד הרווח נקודה. כן. אתם רואים את ההבדל פה, לעומת פה? אתם רואים שאני נמצאת בעצם בתוך בעניוע. למה במקס לא עובד? הוא עושה משקות, כאילו אני כאילו כאילו. אתה צריך ללכת רגע לגוגל ולרשום add קוד רווח נקודה in Mac, והוא ייתן לך פקודה קצרצרה, אתה תריץ אותה ומאותו רגע זה יעבוד. אתה רוצה קוד נקודה? פותח לנו את VS קוד בתיקייה הנוכחית, בתיקייה שעשינו CD אליה. אה, זה קוד נקודה. רק עכשיו אפשר להתחיל לעבוד, בשום פנים ואופן, בחיים, לא לעבוד אפילו דקה אחת, כשיש לכם שתי תיקיות פתוחות, אחת בתוך השנייה. כי זה גורר כל כך הרבה שגיאות. חייב להיות בקוד נקודה, לא אפשר לפתוח את ה-VS code בתוך הכיוון הרגיל. מה זה לדבר? לא, זו פקודה שמריצים אותה באיזשהו command line interface. מריצים אותה בתוך איזשהו טרמינל כזה. בגלל זה אתה חייב להיות בתוך איזשהו טרמינל, תהיה ב-CMD, תהיה בטרמינל פה, מה שאתה רוצה, אבל תהיה באיזשהו טרמינל כשאתה מריץ אותה, אי אפשר להריץ אותה. לא לצאת הימנית באופן. לא, לא קשור, אתה יכול. אתה יכול לסגור את זה, אתה יכול לבוא לפה ולעשות פה. זה הדרך הוותיקה והטובה. כן, אז זה לא משנה לי איך תעשו את זה. העיקר תדאגו שVS Code יהיה פתוח בתיקייה הנכונה ולא בתיקייה שמעליה. נורא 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 חשוב, אין לי מספיק נורא בשביל לתאר לכם כמה זה חשוב. שלא נדע. כן, נורא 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 ועוד כמה כאלה. יופי, עכשיו אחרי שיצרנו את האפליקציה, אנחנו מריצים NPM Start. תפתחו את הטרמינל. כן, ולא פאוור של עדיף. NPM Start פותח לנו את האפליקציה. והנה האפליקציה שלנו, אפליקציית ריאקט חדשה. כבר יש לה יוזר אינטרפייס, כבר יש בה קצת HTML, אנחנו, תגיד לו פשוט קנצל. תמיד צריך להיכנס דרך האדרס הזה? לא צריך לעשות כלום, שנייה. איזה תקודה אין לך? NPM Start. כמו שאנחנו רואים, יש לנו כבר HTML, יש לנו מסך יפה, אנימציה, מרשים, לא? טוב, אני יודעת שאתם לא איתי, אף אחד לא עונה לי. אבל רגע, NPM Start, מה זה היה? כדי שיצר את ה... זה יצירת האפליקציה, זה מעבר לתוך התיקייה, ואחרי שעברתי לתוך התיקייה אני יכולה להריץ NPM Start, אבל לא כדאי, לא כדאי שזה יהיה פתוח בתיקייה ההורה. כן, כן, אבל איך זה עשה סטארט בלי לתוך פילד ואז להריץ כאילו, רק כאילו יש פילד, לא? לא, NPM Start עושה בילד, עושה הכל. וזה מה שצריך תמיד לעשות, אם יש שיפון, אז לא צריך תמיד לעשות סטארט? לא צריך לעשות כלום, פעם אחת עושים סטארט, כל שינוי שנעשה מיד נראה אותו. אה, זה כבר עושה, זה גם מריץ את הוואץ'? יפה, וואץ', כן, יש לו וואץ', כן. על מה אתם תקועים? אני לא רואה את זה, אז אנחנו... זה הפריאה. כן, אגב, זה לא חותך את זה, הוא מחלון שכאילו זה חדש. אז תפתח ידנית את זה. תשים את זה פשוט בכתובת בדפדפן.
מה? תעתיק את זה, תפתח חלון, תדביק את זה, תעשה אנטר, וזהו. את התיקייה של ההורה אנחנו סוגרים, נכון? לא משתמשים בזה. נכון. תעברו בבקשה לאינדקס TSX. כן, בתוך SRC, אינדקס TSX. בואו נקרא רגע את הקוד. document, get element by ID, אפשר לעשות את זה במקום זה get או document query selector, כן. query selector, סולמית, root, זה אותו דבר. אוקיי, עובד אותו דבר. אז כאן בעצם הוא מחפש איזשהו אלמנט על הדף HTML שיש לו ID root ומכניס את זה לתוך משתנה שנקרא לו root, ואז הוא מריץ עליו render ומוסר פה איזושהי חתיכה שנראית כמו HTML. בואו נחפש רגע את הדוקומנט של ה-HTML. זה פותר לי שזה לא מוצא את הפקשן. בוא נסתכל רגע על הקובץ ה-HTML הזה שהם מדברים עליו פה. בתוך התיקייה שקוראים לה פאבליק, אנחנו פותחים, מוצאים אינדקס HTML. מכירים אותו מאיפשהו? שלום שלום כזה? כתבתם אותו איזה 20-50 100 פעמים כבר? כן. אינדקס HTML? מי מוצא את אותו אלמנט שיש לו ID root? מי הראשון שמוצא אותו? נכון, שורה 31. אז הנה, זה פשוט דף HTML, ומה שעושה הקוד של React, שכבר מישהו עבד נורא קשה וכתב בשבילנו, הוא הולך, מוצא אותו על המסך, ומכניס לתוכו את כל הקוד JavaScript שאנחנו נכתוב. למעשה, כל האפליקציית React זה קוד JavaScript אחד גדול. היא כל הזמן הולכת אל האלמנט הזה root, ובתוכו שוטלת ומשנה דברים. הוא השורש, הבסיס, ולמעשה הכל באפליקציה. בתוכו נמצא הכל. זה בעצם מה שניסיתי לדמות לכם בתרגיל בית שקיבלתם בליצור אפ, בתוכה root, זה הרוט, ובתוכו קומפוננט ועוד קומפוננט ועוד קומפוננט. אז ניסיתי ללמד אתכם איך לעשות את זה ידנית, אתם כאילו אתם הקריאטור של React. היי, זה הרעיון. אז בעצם React עושה בדיוק את הפעולה הזו. וכאן יש לנו פיסה קטנה שנראית קצת כמו HTML, אבל זה אנחנו מרגישים שהדבר הזה הוא לא HTML, אגב שימו אותו בהערה, שימו את שני אלה בהערה, מספיק לכם אפ כרגע, מספיק הדבר הזה. אז אלה, בוא נגיד שהם לא קיימים. טוב, עד לפני משהו כמו 2-3 גרסאות של React, בכלל לא היה את השורות האלה. גם עכשיו אני טוענת שבזמן פיתוח לא צריך אותם, תורידו אותם. אם אתם רוצים שאני אגיד לכם יותר על זה, תשאלו אותי בעוד כמה שיעורים, לא עכשיו. את שתי השורות האלה, שימו אותם בהערה, לא צריך. סתם מסבך את החיים. את הסבכת? כי רציתי להראות לכם שזה הקווירי סלקטור כמו שאתם מכירים. אתם יודעים שיש איזה פונקציה ישנה או שנה ישנה, לפני שהיה את קווירי סלקטור. כן, find element by ID. זה אותו דבר. עם מה נשארנו? עם משהו שנראה כמו HTML, אבל אתם לא מכירים כזה. אתם מכירים div, p, h1, ועוד כל מיני אחרים שלמדתם. מה זה אפ? זה HTML? לא. לא, יפה.
אז בעצם מה שאנחנו נעשה בתוך ריאקט, אנחנו נכתוב קוד שירגיש לנו כאילו זה HTML, אבל זה בכלל לא יהיה HTML, זה סינטקס חדש לגמרי, סינטקס של ריאקט, קוראים לו JSX. JSX זה השפה שבה כותבים כשכותבים בסביבת ריאקט. כשאנחנו מסיימים לכתוב את הקוד שלנו ב-JSX, קוד, pre-processing אפשר לקרוא לו, קוד שהוא לפני שנוצר הקוד האמיתי, עובר על כל מה שכתבנו ב-JSX. כלומר, זה מין תוכנית עזר כזאת. אוקיי? בגלל זה אני קוראת לו pre-processing. זה לפני שהתוכנית שלנו רצה. הוא בא ועובר על כל ה-JSX שכתבנו, ומתרגם אותו לשפת JavaScript. אנחנו למעשה נכתוב לא בדיוק JSX, אלא אפשר לקרוא לזה TSX, אוקיי? זה הפלייבור של TypeScript של JSX, אבל נהוג לקרוא לשפה הזאת בכל מקרה JSX. כן, אני אגיד לפעמים TSX, תבינו שאנחנו כותבים ב-TypeScript. זה שפה של React. ואז אנחנו כותבים בשפה הזאת, היא מתורגמת באמת ל-JavaScript, והג'אבסקריפט הזאת זה מה שרץ. זה יאפשר לנו להגדיר אלמנטים חדשים. הרעיון בריאקט, הרעיון הכללי, החשוב ביותר, זה שאנחנו עושים חלקיקי מסך, כמו שהראיתי לכם את זה כבר פעם. כמו קומפוננטות. הראיתי לכם, תרגיל כיתה, איפה תרגיל כיתה, תרגיל כיתה ראשון של ריאקט, ריאקט אפשר אחד. תסתכלו על המסך הזה. אתם רואים שיש לי פה חלק שקראתי לו component list. יש לי פה חלק שקראתי לו component main article. יש לי פה component שקראתי לו gallery. הרעיון הכללי בריאקט זה לקחת חלקים מהמסך ולהגיד, אוקיי, זה חלק שאני כנראה אצטרך להשתמש בו פעמים רבות, בוא נתייחס אליו כאל קומפוננטה. מה הכוונה קומפוננטה? גם אם אתם חושבים על HTML רגיל, יש לנו div, יש לנו h1, זה איזה שהם רכיבים שניתן להשתמש בהם פעמים רבות. אז פעם אחת אני אשתמש בdiv, וישים בו תוכן שזה נגיד תמונה ושתי כותרות, h3, ופעם אחת אני אשתמש בdiv, ואני אשים שם שני divים פנימיים, שבתוך הראשון אני אשים ul, ובתוך השני אני אשים paragraph, אוקיי? זאת אומרת שדיב בעצמו זה איזושהי קומפוננטה. קומפוננטה זה פשוט חלקיק מסך, תחשבו על זה כך. אז HTML מראש הוא קומפוננטות קומפוננטות, אבל הרבה יותר מינימליות. הוא דיב, H1, P, כל מיני קומפוננטות כאלה. פה הרעיון זה לקחת כמה כאלה ולהגיד אותם ביחד ולהגיד, זה מבחינתי יחידת מסך קטנה. אז כאן יש לי יחידה קטנה שמיועדת לליסט. יחידה קטנה שמיועדת לארטיקל עיקרי, יחידה קטנה שמיועדת לגלריה. זה הרעיון. תלוי בנו בלבד. אנחנו ממציאים, אנחנו מחליטים, אנחנו מחליקים את המסך איך שבא לנו, יכולתם להגיד לי, לא, זה גדול מדי, אני רוצה לחלק את זה לשתי קומפוננטות. אחד זה יהיה כותרת של גלריה, ואחד יהיה גלריה בלבד. אני רוצה לחלק את הקומפוננטה הזאת לשתי קומפוננטות. ואז יהיה לנו קומפוננטה אחת שקוראים לה כותרת של גלריות, ואחת יהיה גלריה. Okay? אז אני הרבה פעמים משתמש בכותרת של גלריות. יכול להיות שאני באמת אעשה כאן כמה דברים, יהיה לי גם את הכותרת, גם ציור מצד שמאל וגם ציור מצד ימין. אז אני אגיד שתמיד כותרת של גלריה זה משהו שיש לו באמצע כיתוב, משמאל תמונה, מימין תמונה. ואז אני אוכל להשתמש בכותרת של גלריה, הרבה פעמים בגלריות שונות, פעם בגלריה של העיר ניו יורק, פעם בגלריה של המוצרים שאני מוכרת, בכל מיני גלריות שונות. זה הרעיון, זה הרעיון שעומד, הרעיון העיקרי, components. ואז, app זה איזשהו component שאנחנו ממציאים, ואז אנחנו אומרים ככה, app זה רכיב מסך שיש בו את זה ואת זה ואת זה ואת זה. ואז גם בתוך הרכיבי מסך שאמרתי בתוך האפ, הם בעצמם יכולים להיות קומפוננטס. וכל אחד מהם יכול להיות קומפוננטס.
ואז בסוף נגיע למצב שיש לנו אפ שהיא קומפוננט, בתוכה יש לי קומפוננט שהוא גלריה, בתוכו יש לי קומפוננט שהוא כותרת של גלריה, וכן הלאה. עכשיו לעושים של אפ, כאילו, לא, אנחנו לא קוראים לזה ככה, אנחנו קוראים לזה תת קומפוננט, בנים, בנים לפעמים, כן. אז אנחנו קוראים לזה קומפוננט הורה, קומפוננט בנים, זה כן. אז בואו נלך לחקור את אפ הזאת. אנחנו בואו נסכים רגע רק על דבר אחד, שהיה לנו פה דבר מאוד מאוד פשוט, היה לנו דף HTML פשוט, שהיה בו דיו אחד שבתוכו הולך להישתל האפ הזה, והוא בלבד, נכון? כי זה מה שכתוב פה בקוד. מוצאים את אותו דיו, ניגשים אליו, שמים בתוכו אפ, זה, הדבר, זה מה שהדבר הזה עושה. רנדר, ואנחנו מוסרים אפ, זה יצייר בפנים את האפ. סיימנו עם הקובץ הזה, ואנחנו בחיים לא ניגע בו יותר. סוגרים, זהו. סוגרים הכל. חוזרים חזרה בתוך אפ, בתוך סורס, שנייה. חוזרים חזרה בתוך סורס, פותחים את אפ, כי אנחנו רוצים לחקור מה יש לנו בתוך האפ הזה. אני עוצרת עכשיו, נותנת לכם להסתכל על זה ועונה על שאלה. מה השאלה? הוא אמר שמישהו, יש תנאי שעובר על ה-D6. נכון, יש תת תוכנית של ריאקט, תוכנית קטנה שאנחנו לא נוגעים בה, והיא רצה על כל הקוד שלנו, ומתרגמת מ-JSX ל-JavaScript, אמיתי. כמו ש-JavaScript הופך ל-JSX. נכון, נכון. אז היא עושה משהו מאוד חכם, היא מחליפה את כל מה שכתבנו ב-JSX, והופכת אותו ל-JavaScript נורמלי. והנה אתם רואים JSX, זה JSX. אז אפ זה למעשה פונקציה שמחזירה פה, זה בעצם כמו הרנדר שהיה לכם בתרגיל בית. אנחנו פשוט מחזירים אפ, הקומפוננט שלנו, זה סתם פונקציה שמחזירה משהו שנראה לנו כמו HTML. נכון? מסכימים? אתם מזהים את החלקים פה? בואו נראה מי יכול להוסיף לי כאן מתחת ל-Learn React, להוסיף לי כאן H3 שיהיה כתוב בו Hello World. מתחת. יאללה, תעשו את זה. תעשו? תעשו, תעשו שיעבוד. מה נראה שם? אלו ריאקט? אלו וולד. אפילו אחרי שורה 20, כי בשורה 19 אני באמצע של הטאג A. נכון? אז מה אני צריכה לעשות? מי שפתר את זה? לבוא לשורה אחרי 20, לא משנה איזה שורה אחרי 20, ומה לעשות? H3. אלו. וולד. ברגע שנעשה סייב, בום. מסקנה, מה שכתוב פה, זה מה שיוצר את כל המסך. אנחנו לא רוצים את כל הקשקושים האלה, זה רק פרסומת לריאקט. כשיוצרים את האפליקציה, הם עושים פרסומת, מנצלים את ההזדמנות. אנחנו לא צריכים את כל זה, בואו נמחק את הכל. אז אנחנו מוחקים את הכל חוץ מהדיב הכללי, ואנחנו נתחיל לעצב את המסכים שלנו בעצמנו בתוך הדיב הזה. מחקתי הכל חוץ מהדיב. עשו סייב. לא רואים כלום. תוסיפו עכשיו אלו וולד. מסקנה, מה שאנחנו שמים פה זה מה שיהיה על המסך, וזה ארגז הכלים, איך קוראים לזה כאן ציור, אתם יודעים גיליון הציור, כן, כמו של צייר, זה גיליון הציור שלנו פה, כאן אנחנו עובדים. ארגז הכלים שלנו, אפשר להגיד ארגז הכלים שלנו זה מה שאנחנו רגילים מ-HTML, וזה כאן הציור שלנו, פה אנחנו מציירים עם ארגז כלים. יופי, אז עכשיו שהבנו איפה אנחנו מציירים, בואו נתקדם עוד קצת. אמרנו שקומפוננט יכולים להיות בתוך קומפוננט, אז בואו ניצור קומפוננט חדש.
אנחנו מורידים תוסף שיעזור לנו, אני יכולה להקליד את הכל, אבל אני לא אוהבת להקליד הרבה, אז אני הולכת לפה, ואני עושה, אני כותבת React. ומתקינה את זה. ובנוסף את React Native Tools של מייקרוסופט, גם מאוד פופולרית. זהו, מספיק לנו. כדי ליצור קומפוננט חדש, אנחנו עושים מקש ימני על תיקיית סורס, New File, בוחרים לו שם, למשל נקרא לו Beautiful List. נקודה TSX. כשנעשה Enter, נפתח לנו הקובץ, ואנחנו מקלידים. RFC זה React Functional Component, ראשי תיבות, לוחצים קליק RFC, ואם אמרנו שאנחנו עושים רשימה יפהפייה, בואו נעשה אחת כזאת. תמחקו את המילה Beautiful List. בואו נעשה רשימה עם איזה כותרת יפה, הבטחנו שהיא תהיה יפה, אז H3, World Cities, ובואו נעשה UL בשביל הסיטיז שלנו, UL שבתוכו אני רוצה לעשות LI כפול 4, 4 ערים. זאת בעצם קומפוננטה שנקראת Beautiful List. נכון. שתרת בה... עוד לא, עוד לא, אף אחד לא עשה שום דבר כדי שהיא תשתל, אבל אנחנו נרצה לעשות את זה בקרוב מאוד. ככה אנחנו כותבים. עשינו מכה שימני פה, New File. קראנו לו איך שרצינו, למשל, Amazing List. TSX, Enter, RFC, Enter. עכשיו אני רוצה לשים בתוך האפ שלי את Beautiful List. אני רוצה לשים אותה מתחת ל-Hello World. יש לכם ניחוש מה אני אצטרך לעשות? כן. יאללה, מה הניחוש? נכון. ובואו נדגיש רגע, אם תשכחו לעשות את הסלש הזה פה, עד היום ב-HTML הוא סלח לנו. אם פה תשכחו לעשות את זה, יהיה לכם שגיאות ולא תבינו אולי למה. עוד דבר אחד צריך להיזהר ממנו, אם בטעות לא תקראו לקומפוננט עם אות גדולה בהתחלה, גם יהיה לכם שגיאות שלא תבינו למה הן. אז שתי הדגשות, כשאנחנו יוצרים את הקומפוננט, להשתמש באות גדולה, חובה. כשאנחנו משתמשים בקומפוננט, לשים forward slash, חובה. רגע. אנחנו עושים save, ואיזה יופי.
רגע, בפועל זה לא בלתי רעת, כאילו, בפועל הקובץ לא... כאילו, זה לא יכול להיות קטנה? אסור, אסור, לא, אסור. RFC לא יעבוד נכון, הוא לא ייקח את ה-B הגדולה. כן, כן, ברגע שהקלדתי את זה, הוא עושה את זה לבד. הוא עושה אותו אינפורט. למה לי זה לא עושה את זה? בואו נראה מתי בדיוק זה קרה לי. עשיתי ככה, עשיתי בי גדול, ואז ברגע באותיפול התחלתי להקליד, הנה, וכשלחצתי פה, תסתכל למעלה, תסתכל פה, בזה, בזמן שאני עושה קליק, 3-4 ו, הוא עושה לי גם את האימפורט. אם זה לא עשה לך, פשוט תעשה עוד פעם את הצעדים שאני עשיתי. אגב, מותר גם לכתוב ככה, אבל זה סתם מסורבל, עדיף עם האוטו-קלוזינג כאן. הבנו איך אנחנו יוצרים שני קומפוננט ומשתמשים באחד בתוך השני? היצירה של קומפוננט הקשה, אני יכולה להם לעשות את זה, מעתיקים את האימפורט והאימפורט, אימפורט לא מוצאה, לא מעתיקים, עושים RFC. בואו, אולי נעשה עוד אחד, אולי נעשה עוד קומפוננט. אז היה לנו Beautiful List, מה בא לכם לעשות עוד? אז יש לנו amazing list, בוא נוסיף לה עוד איזה כמה דברים. amazing list. רגע, עכשיו זה אחד חדש לגמרי. נעשה מה שתבקשו, בואו רק נעשה משימה מסוימת. מה לרשום כדי שריפת בתוך ה-Amazing List? RFC. זה לחלוטין בהצלחה שלהם. זה לחלוטין בהצלחה שלהם. כן. שתיהן מצליחות ברמה מאוד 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 טובה. רוב הארץ. שניהם, כן, בהחלט. בהחלט, כן. יוצא לי הרבה בעיות, אני אחס חושב שאולי זה נובע מזה שלא הקלמתי את זה כמו שצריך ושאין לי את ה-VS Code כמו שצריך, אני לא חושב. לא, ה-VS Code סתם לא נותנת לך תפריטים מיוחדים. בגלל זה מדגיש לי את ה-Beautiful List שכאילו שזה בעיה. אז בואו נסיים איזשהו פלואו וננסה לראות מה השגיאות שיש לכם. אתם רואים שיש לנו כאן את הקומפוננט הראשון, פה את הקומפוננט השני. יכולה להיכנס להאמז לגבי שני אז כשפתחנו אז באופן ידני שמתי לפרוח לילן לא, עוד הפעם אני אומרת שאלת את זה אני אומרת עוד הפעם RFC, לא הקלדתי כלום אמרתי אני לא אוהבת להקליד RFC טאב
אז הם צרדים, פחות חודשים. נכון, נכון, כן, בדיוק. מה, תהיה לנו פה ליסטה של פחות נקדות, שכל אחת מהן מעוצבת ערב ב-CSS משלו, או ש... ב-CSS משלו, כמו שאתם רואים, לאפ TSX יש תואם עם סיומת CSS. אז בואו נעשה את זה. Amazing list, תעתיקו את זה, תעשו לו rename, תעתיקו, תעשו לו קובץ CSS. וצריך לעשות import בתוך הקובץ ה-TSX. כמו זה. אין איזשהו תכנית שמייצרת את הדם כתייצר? לא. שכאילו, אתה יודע, אני צריך את הטמפלט כולל את זה. כן, חבל שהם לא עושים את זה כשעושים RFC. יש אפשרות להוסיף במקום HTML ידני דף שהוא נקרא Beautiful Amazing List HTML ואת... לא, לא, אי אפשר, אין דבר כזה. תספסתי את השורה הזאת, תספסתי שתיים. אוקיי, אני אעשה את זה שוב. אז אני מייצרת Beautiful List נקודה CSS. ומעתיקה מפה, מכל אחד אחר, סתם בשביל שאני לא אצטרך להקליד. בשורה 2 אני מדביקה את זה ושמה את beautiful, beautiful list. אז בואו נעשה עכשיו background color ל-UL, רק ל-UL. צריך לתת לכל ליסט ל-ID ואז לשתות אותי את זה. או אני מצטרף כללי, אז זה קופס ה... לא, זה CSS שמיועד אך ורק לקומפוננט עצמו. לא אוכל להשתמשים בדי, סוגריים מפוצלים, ואז אני אשלוט באותה קומפוננטה לכל הדבר הזה. אני לא בטוחה שאני מבינה אותה, אבל תסתכל מה זה עשה עכשיו. RFC, React Functional Component. אז אם זה ברור, בואו נעשה לרשימה של התחביבים של הכלב, בואו נעשה לזה color, לא background color, color. רק לאליים האלה. תעשו את זה רגע כתרגיל, אני אפתור את זה בעוד דקה.
את זה? כן. NPM start. טוב, אז אני אפתור את זה ואני אסתכל מה הקשיים שיש לכם. כאילו, ה-NPM זה start, כאילו, זה לא... אוקיי. אז זה הובי. זה מחזיר את שיעור אחד, אבל בצורה אחרת לגמרי. כן. כלבים, כשל היו... כן. מה הכי צריך? איך זה הגיע לכאן? מה זה מוכנית? There are these lists. הצלחתם? כן. יופי. אז ככה, מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, אני רוצה לתת לכם טראבל שוט, לתת לכם הזדמנות לטראבל שוט, מי שלא הצליח, ומי שהצליח ורוצה להתחיל להתקדם, אז תעשו פרויקט חדש לגמרי, ותעשו בו ככה. בגלריה כרגע, אני לא רוצה שתסתבכו ותבזבזו זמן על התמונות, בגלריה שימו רק כותרת, ניו יורק ויוז, אחרי זה נוסיף את זה, כי אני רוצה שתעשו את זה טיק טק, אוקיי? אז גלריה, main article, component list, כל זה אתם עושים. בסדר? רק זה. אל תקראו, יש כאן הוראות שאומרות לכם מה לעשות, לא. זה, עשינו את זה כרגע, יצירה של אפליקציה, וכאן זה מבקש מכם ליצור עוד איזה כמה דברים, לא. תעשו מינימום את זה, שלוש קומפוננטות. קומפוננטה עם הגלריה, קומפוננטה עם הארטיקל וליסט, זהו. יאללה, בוא נראה, בוא נראה. בונוס על כל דבר נוסף שעשו. אני הנדיבה. טוב. לא. כן, תעשו את ה... תרגיל קטן. תרגיל קטן. React exercise 1 מתחת להומו, זה איפה שהתרגיל נמצא למי ששאל, ומי שרוצה עזרה אתם מוזמנים לשתף עכשיו. יאללה, אני אשתף. מי שסיים את התרגיל עד פה יכול להוסיף את התמונות של הגלריה ולעשות CSS שיסדר אותם יפה, שהם יראו כמו שהם נראות, אתם יודעים, כמו בתרגיל הראשון שעשינו בקורס הזה. יופי, אם זה קל, יופי. זה לא מסובך. זה מה שצריך. פתרון זריז של התרגיל הזה, ונצא להפסקה אחרי זה, אז אני צריכה בתוך התיקייה של ה-React Project. אני הולכת ל-CMD. יוצרת פרויקט חדש, רגע סליחה כבר יש לי אחד שקוראים לו מיינואר, פייטיב נקרא לזה, אקסל. אסורות גדולה, שכחתי, מותר לי לעשות מקף באמצע אסורות גדולה.
מה הסיבה שאני תקשיב פה את זה שזה הפת להם? למה הסורות גדולה? כאילו, כן, למה... כי הקהילה של JavaScript לא אוהבת את זה. סתם קונבנציה. מה לעשות? לכל שפה יש את הקונבנציות שלה וצריך להשתדל להקפיד עליהן. אם לא קל לעשות, אנחנו לא עובדים, אז נשתתים באחד. לפעמים, אבל הוא יטריע לך, הוא יגיד לך את זה, הוא יגיד לך, אני כבר מריץ לך משהו בשלושת אלפים, האם אתה רוצה שאני אריץ לך בשלושת אלפים ואחד? אם לא זה, לא זה. אז אנחנו נצטרך לעזור לך עם טראבל שוט. שנייה, אני אעשה לכם קודם שיהיה לכם ברצף בהקלטה את הפתרון של התרגיל, אולי אחרי זה בבית, תרצו לצפות בזה שוב, אז אם אני אקפוץ בין מסכים, זה יהיה קצת מבלבל, בוא ניתן לזה לסיים שנייה, נעשה צ'יק צ'אק את הקומפוננטס האלה, ונעשה אחרי סקרה בלשוב. והנה זה מגיע, happy hacking, עוד שנייה. הנה, happy hacking. יופי. אז happy hacking, אנחנו עושים CD לתוך התיקייה שלנו. CD, התיקייה שלי קראתי עכשיו משהו עם cities, בואו נראה איך, cities excel. אז אני כותבת רק את האות C ולוחצת על tab, הוא משלים לי את זה. ועכשיו אני עושה קוד רווח נקודה, וככה אני לא מסתכנת בזה שאני אשכח ב-VS code לעבור לתיקייה אחרת. כי בהתחלה עבדתי ב-CMD. אז אין סיכון שאני אשכח, בגלל זה אני מעדיפה שאתם תעשו את זה, את התחלת הפרויקט פה, אבל אם אתם יכולים להיות אחראים ולא לשכוח, ולעבור אל התיקייה ב-VS Code ולא להיות בתוך תיקייה, תיקייה בתוך תיקייה, אז גם טוב. כמו שאמרתי, אני תמיד הולכת ועושה כאן סלש סלש, בהמשך תשאלו אותי למה. התשובה המהירה על זה זה כדי שזה לא ירנדר פעמיים בעת פתיחת האפליקציה. זו התשובה המהירה, אבל אתם לא יודעים מה זה לרנדר, אז נדבר על זה בהמשך, תשאלו את זה כשקצת מתקדם. אוקיי, אז אנחנו רוצים לעשות מסך כזה, אז אמרנו גלרי, אמרנו שאנחנו עושים הקלה קטנה בלי לעשות את התמונות כדי לחסוך את הזמן, כאן יהיה לי איזשהו H1, אחרי זה פארגרף עם H2 וליסט UL עם H2, יאללה, טיק טאק. אז טיק טאק, קודם כל, באפ, אני מנקה את הכל, אני משאירה רק את הדיב שעוטף את הכל, מוסיפה קומפוננט חדש, מתחילה מלמעלה למטה, לא שזה משנה, אבל זה מה שאני אעשה. גלרי, נקודה TSX, הסיומת. RFC, טאב, יופי. מה אני רוצה שיהיה לי בגלריה? אמרנו בסך הכל H1. שנרשום בו New York Views. כדי לחסוך זמן ולתת לכם לצאת להפסקה, אז אני אעשה עכשיו את הוורסיה המקוצרת, אחרי זה אם בא לכם אני אעשה הפסקה. כן, הוורסיה המקוצרת זה בלי תמונות. יופי, יש לנו גלרי. אפשר כבר להוסיף את גלרי פה. קליק, והוא גם עושה לי אימפורט. אם בטעות הוא לא עשה לכם אימפורט, זה לא ביג דיל. יהיה פה אדום, תעמדו מעל זה, יש פה קוויק פיקס, ותגידו לו לעשות אימפורט. אפשר לתקן את זה בקלות. הקומפוננט הבא שלנו, main article, new file, main article, TSX. RFC, tab. כאן אני רוצה שני דברים, H2 ופארגרף. ב-H2 אני רוצה לכתוב New York is the city that never sleeps.
מתחת לזה אני רוצה פארגרף עם לורם. כתבתי לורם 100, וזה עשה לי לורם ג'ופסון כזה, עם 100 מילים. למדנו את זה ממש בהתחלת הקורס. לורם 100 אחת? כן, לורם 100, טוב. נוסיף את מיין אריקול, גם לאפ שלנו, מתחת לגלריה. האחרון, קומפוננט ליסט. מכה שימני על סורס, ניו פייל, ליסט, נקודה TFX. RFC, טאב. אני צריכה פה H2 ורשימה של דברים שאפשר לעשות בעיר ניו יורק. אז 5 best things to do in New York. H2. 5 best things to do in New York. מתחת לזה אנחנו רוצים UL עם 5 דברים, אז UL חץ LI כפול 5, בראשון times square, השני סנטרל פארק, הבא בתור אמפייר סטייט בילדינג, הבא בתור ווק דה סטריטס, ואחרון ברודוויי שואו. סיימנו. מוסיפים את ליסט. בואו נריץ לאפליקציה שלנו. נפתח את הטרמינל. אם אנחנו לא זוכרים, כתוב לנו פה npm start. ואנחנו מחכים שהוא יריץ את זה. זה שלושת הפעולות האלה, זה תמיד בכל קומפוננטה, בכל קומפוננטה עצמה, לעשות את ה-RFC, נכון, ולקשר אותה עם ה-R, לאותו שם, כן, ואם יש לה CSS, אז לקשר אותו באינפוט של אותה, של אותה הקומפוננטה עצמה, נכון, זה ה-א-ב' של קומפוננטה. נכון. אז הנה, זאת האפליקציה שלנו. אז פה הגלריה נמצאת, ואם... שנייה, בואו נראה לכם עוד דבר קטנצ'יק לפני שיוצאים להפסקה. תמיד נהוג לעשות בתוך הדיב המקיף של כל קומפוננט, קלאס שווה לשם של, של אותו קומפוננט, ככה. אוי, מת קוד לא נכונה, סליחה, זה לא קלאס, זה קלאס ניים, קלאס ניים. הסיבה שזה לא קלאס אלא קלאס ניים, זה כי תזכרו שאחרי הכל מדובר כאן בג'אווה סקריפט, קלאס זה משהו שיש לו משמעות בג'אווה סקריפט, לכן משתמשים בקלאס ניים, החליפו את זה. קלאס ניים, כדי לגשת אליו בצי זה? כן, אבל תראו את היופי, תסתכלו, לא כדי לגשת ב-CSS, כדי שיבצר בו קלאס, אנחנו כותבים קלאס ניים, הייתי מראה את זה עוד שנייה, חכו רגע בסבלנות, שנייה. ליסט, די, קלאס ניים, ליסט, ועכשיו תראו מה רציתי להראות לכם, אני עושה מכה שימני אינספקט, תראו איזה יופי, רואים את הקלאסים האלה. רואים קלאס, למרות שאני כתבתי קלאס ניים, כתוב קלאס. פה קלאס גלרי, קלאס מיין ארטיקל, קלאס ליסט.
אז אנחנו כתבנו פה class name בכולם, אבל זה יוצא class. ואז אנחנו רואים פה ממש את ה-HTML שנוצר. בנינו components ונוצר ממש ה-HTML. יאללה, הפסקה. אז אנחנו נראה אצל תומה את התרגיל הסופי, את הפתרון הסופי, בואו נראה רגע. רגע, איך נתשאר את ה-CSS? אוקיי, בואו נראה. אז למשל בגלרי, יש לנו בשורה 2, import, gallery CSS, וקובץ CSS. ואז בשורה 7, למשל, יש לנו gallery IMG. מה? אז תעשה. אתה עושה קובץ בתוך תיקיית SRC שקוראים לו gallery.css. מה קובץ? כותב אימפורט זה משקט אותו, לא? לא, אתה צריך לעשות אותו. אף אחד לא עושה במקומנו. אתה רוצה להשתלט מרחוק אולי? יעזור. אוקיי, עשיתי אינסטייל כאילו של הגלרי CSS. הנה, אני אראה לך פה, סתכל. אוי, היה דילי. אז יוצרים פה קובץ CSS, כלומר מקש ימני כאן, new file, ואותו שם בדיוק כמו שנתנו לקומפוננט. ואז בקומפוננט עצמו באים למעלה, וכותבים import, מכיוון שזה נמצא, אם אתה לא רוצה להקליד את זה, אתה יכול ללכת תמיד לאפ, להעתיק ממנה, copy, להדביק את זה, ורק לשנות את השם של הקומפוננט. במקום אפ, גלרי. והנה אנחנו רואים כאן שיש לגלריה עצמה, איפה שהתמונות עצמן, יש ID, gallery IMG, אנחנו הולכים ל-CSS, ואנחנו רואים את ה-CSS הקלאסי, יצירה של Flex. ID, כן, והנה gallery IMG, זה ID, אז ה-width של כל הגלריה 90, ETF Flex, Flex Wrap Wrap, Justify Content Center, מיכל גמיש, הרגיל, שאנחנו מכירים בערך משיעור שלישי, אפילו שיעור שני אולי. גאפ, כדי שיהיה מרווחים ביניהם, מרג'ין, המרג'ין זה בעצם לגלריה עצמה ולא לאלמנטים שבתוכה. כל זה מדבר על האלמנטים שבתוכה, זה מדבר על היא כנגד מה שהיא נמצאת לידו. כלומר, למשל מהשוליים של הבאדי, זה כל הדיב הזה, כולו יהיה מרוחק, 10%, סליחה, 5% מימין, 5% משמאל, כי עשינו פה ויץ 90%. אם אנחנו... אני יכולה לראות את המסב? כן. יש מסב לראות את זה? אז אם אנחנו מסתכלים כאן, אנחנו רואים שבעצם זה על 90% מרוח המסב, פה יש 10%, פה יש 10% בזכות זה. והנה התמונות, אז... על התמונות האלה עשינו בטח עוד CSS. נחזור רגע ל-CSS. אז על התמונות עצמם, הנה הבורדר רדיוס, זה מה שעשה את העיגולים היפים האלה פה, והרוחב שלהם, 250. זהו. בלי לולה, היא עשתה את זה פשוט כאן, בגלרי. הנה, ידני. Image source, בלי לולה, שום לולה. ניסיתי להגדיל את זה, הנה, פשוט ככה, זה לא שלה, זה המצב של... נכון, של תומה, נכון. אז כל אחד מהם, את הסורס ידנית, נתתי לכם מקום באתר שאתם יכולים לעשות ממנו copy-paste, אז זה מהיר. הכל אפשר, לאט לאט נעשה את כל הדברים שעשינו קודם, שעשינו פעם בוונילה, אנחנו נתחיל לעשות אותם פה ב... ריאקט. אחלה, מחזירה את המסך שלי. לא, סליחה, רגע, הנה. נחזור ל-CSS. מה זה? הגלרי?
למה יצא לזה לפשוטה, כאילו, את ההשתתה הזה דיאל הזה לפני? ומה לבא? אני יודעת, אני מראה לך. הנה. תהיה לי ראי, אם אין, בשורה אחת זה רק לתמונות. אה, רגע, חכי שנייה, יש כאן משהו לא טוב. למה את רוצה לעשות ווידס 250 פיקסל לגלרי IMG? לא, שמתי פסיק IMG שזה לתמונות. אז לא פסיק, רווח. עלית על בג. כן, רווח. כי את רוצה להגיד כל האימג'ס שנמצאות שזה אחלה מה שעשית. זה מעולה וזה נותן הגנה טובה מפני שגיאות, אז ככה רווח. זה נותן הגנה טובה שזה לא יקרה נגיד לאימג'ים אחרים. אוקיי. יופי. אז על הדרך מצאנו באג קטן מתקן. בלי הפסיק? בלי הפסיק. פסיק ואיזה זה מנפיר עוד, אם הייתי אחר, אז כיפון מפסיעים, עוד סולמית, ואז הייתי אחר. עוד מתייחס שני. נכון. זהו, אז עם זה סיימנו, עכשיו בואו נעשה, נמשיך ללמוד משהו חדש. אם אתם רוצים טראבל שוט, זה זמן טוב. לא להתייאש. אולי לא דיברת את הכי הזה סבורה. הבעיה שאני גם כותב לך כדי, אני לא רואה את כל מה שאתם עושים. לא, אז כן תהיה, אז תהיה איתנו ותעצור אותנו כשצריך. דבר אז בוא נראה, בשלב הזה. אוקיי, איך אנחנו מעבירים את הפרויקט שלנו למישהו אחר? מכיוון שהפרויקט עכשיו, אם אני אבדוק בפרופרטיז, אני אבדוק את הגודל שלו, אני אראה את המספר המבהיל של כמעט 300 מגה, מה אני עושה כדי להעביר את זה לחברים? נורא פשוט. אני פותחת את התיקייה, זורקת לפח את הנוד מודולס. אני יכולה גם לשים אותה לרגע בצד, אם אני מעדיפה. אני אשים אותה רגע בצד. אפשר להעתיק אותה, ולמחוק את המנקה השנייה, את זה ולשלוח כתידים. מה שחשוב פה זה שאני הוצאתי את הנוד מודולס. מה שחשוב זה שהוצאתי את הנוד מודולס. בואו נבדוק את הגודל עכשיו. Cities, exercise, מקש ימני, properties. איזה קטן. זאת אומרת, הדבר הענק והכבד פה, זה למעשה הנוד מודולס. ברגע שנפטרנו מהם, יש לי קובץ קטנטן. אני אשים רגע את הנוד מודולס של הסיטיז פה, אני אעשה את אותו דבר לזה. עכשיו כל הריאקט פרויקט שלי, תראו כמה זה קטן. שני הפרויקטים של היום, מגה אחד מסכן. אני הולכת ושמה לכם את זה, זה בעצם מה שאני אקבץ, אני אעשה ככה. ואת זה אני הולכת לשים לכם בתיקייה המשותפת, זה בקושי מגה. עכשיו השאלה, מה אתם תעשו עם זה בבית? איך אתם תוכלו, איך תוכלו להשתמש בזה? שאלה טובה. אז רגע, אני רק אשים לכם את זה גם שתוכלו להוריד. אז מה אני יכולה לעשות איתם? אתם מגיעים הביתה, פותחים את הקובץ רער הזה, קודם כל פורסים אותו. ברגע שפרסתם אותו, קיבלתם תיקייה כמו התיקייה שלי כאן. בואו נראה איך אנחנו יכולים לראות את Cities Exercise למשל. אנחנו פותחים אותו כרגיל ב-VS Code, רגיל לגמרי. כעת אם אני אעשה NPM Start, הוא לא יעבוד. חסר לו ה-Node Modules, הוא חייב אותם. אז מה אני אעשה? אני אעשה NPM I. I זה install. מה שהוא ילך ויעשה, הוא ילך פה לקובץ הזה שקוראים לו פאקט ג'ייסון, והוא ימצא בתוכו מה הם כל הקבצים של React שהוא צריך להתקין. הם רשומים פה.
איפה שכתוב dependencies, והוא יוריד את כולם ויתקין את כולם. זה בעצם ה-node modules. אז NPMI, אני לוחצת על Enter ומחכה. תכף אנחנו נראה, הנה יצרתי קיית node modules מחדש. טרמינל קומן קום. בכל מקום? בטרמינל, אבל עדיף להשתמש בקומן, לא בפאוורשל. יופי, התקענו את זה. עכשיו אני יכולה לעשות NPM start. והפרויקט עובד. עוד רגע נראה את המסך שלו. ואם נבדוק עוד הפעם את הגודל שלו, בואו נסתכל עכשיו על הגודל שלו, זה, כאן פתחתי אותו, הגודל שלו, עוד הפעם ענק, עוד הפעם 280 מגה השני, שלא עשינו בו NPMI, Properties, קטנצ'יק. כשמעלים אותו לגיט, גם אותו רעיון. נכון, בדיוק. אין צורך להעלות את הנוד מודולס לגיט. זה לא קוד שאנחנו כתבנו. איפה הענק, איפה שכולל בקודים? זה הגדול. עשיתי, זה גדול מאוד, כי עשיתי בתוכו NPMI. NPMI החזיר לו את הנוד מודולס. אוקיי? עכשיו, אם נגיד אני רק שלחתי את זה לחבר, אבל אני דווקא, אני לא זוכרת מאיזה פרויקט זה היה מזה, כן. עכשיו אני שמרתי לי בצד הנוד מודולס, אני יכולה פשוט להכניס את זה לכאן חזרה. אם אני זאת ששלחתי את זה לחבר, אז אין בעיה, אני יכולה פשוט לעשות את זה, להכניס את זה חזרה לפה, זה יהיה כאן, אם אני אעשה NPM start, זה יעבוד ישר. ממש בקברית, אפשר להגיד לשמור בעניין. אני לא כל כך מבינה את השאלה. כשפיתחתי איזשהו פרויקט ריאקט ואני רוצה לשלוח אותו למישהו, זה יהיה מאוד חכם מצידי לזרוק לפח את הנוד מודולס. ואז לשלוח אותו קטנצ'יק. גם אם אני רוצה להעביר את זה למחשב אחר למשל. אז אני ארצה לעשות משהו קטן, בקלות להעביר אותו ולעשות NPMI. אוקיי, ואם אני למשל שולחת פה לכמה אנשים, שכל אחד... אז לכולם אתה שולח את הקובץ הקטן, וכולם עושים NPMI. אוקיי, או במקביל של זה, אני יכול לשמור את Node Modules, כן. ואיך זה בדיוק יעזור להם, הרי הם מורידים את זה... מה אכפת להם אם הם מורידים את זה מאיזשהו דרייב שאתה שמתם להם את זה אונליין, לבין לעבוד מול הדרייב הסופר מהיר של NPM שנמצא אונליין. אני מניחה שהדרייב של NPM יהיה כנראה יותר מהיר מכל דרייב אחר שתמצא. אני אגיד להם, את כל מקום הזה שתהיו בפנים, תוך פגיעה של האפליקציה, ישווה שהם יעשו NPM. כן, זה שווה ערך. יש הבדל, יש ניואנס קטן שצריך לקחת בחשבון, שהוורסיות כתובות שם בתוך הקובץ package json, הוורסיות כתובות, והן כתובות עם קרה או טילדה. ובמקום הקרה והטילדה, הוא יכול לקדם את זה לוורסיה חדשה יותר. לא מסבירים את זה ככה על רגל אחת. צריך להסביר את זה הסבר ארוך. אז עדיף, בהזדמנות. כן, NPMI. NPMI עד שתבין יותר טוב מזה. לא יודעת. ממשיכים פרויקט חדש. אנחנו חוזרים לתיקייה שבה אנחנו שומרים את הפרויקטים שלנו, ושוב אני מזכירה לכם, פותחים CMD. תלכו לפה, תמיד תמצאו את זה כאן. NPX, create, אבל אנחנו ניתן לו שם אחר, ונקרא לזה, אופס, היה enter פה בסוף של השורה. טוב, יקראו לזה מהיניווה.
או שאני יכולה לעשות לזה קונטרול C, לחתוך החוצה. יס, פתחתי החוצה. נזרוק את זה לפח, אני הפעם יהיה יותר זהירה. אני אעתיק בלי האות האחרונה, וככה לא יהיה לי שם טאב אנטר בסוף. מדביק את זה, מוסיפה T, חוזרת אחורה, וקוראת לה עם שם אחר. פרופס דמו. אנחנו מחכים שהאפליקציה תיווצר. ואנחנו לומדים קונספט חדש שנקרא פרופס. כאשר אנחנו יוצרים קומפוננט, אנחנו בעצם מתכוונים בדרך כלל להשתמש בו יותר מפעם אחת. לפעמים אנחנו נרצה לעשות התאמה אישית. מה הכוונה? למשל, בטאג אימג' של HTML. איך אתם עושים התאמה אישית לטאג אימג'? למשל, אתם קובעים בתוכו שהסורס יראה תמונה של כלב פעם אחת, ופעם אחת אתם משתמשים בסורס שיראה תמונה של חתול. נכון? זה התאמה אישית. התאמה אישית של התגית אימג'. אתם משתמשים בה פעם בשביל תמונה של כלב, פעם בשביל תמונה של חתול. בואו נעשה עכשיו גלריה שתציג על הכותרת שלה פעם אחת כותרת Cities Gallery ופעם אחת כותרת Products Gallery. Okay? אנחנו מחכים שזה יסיים ואנחנו נסביר איך לעשות את זה. CD לתוך התיקייה שלי, קוד רווח נקודה כדי לפתוח את VS Code בתיקייה הנוכחית, אפשר לסגור את ה-CMD. אנחנו כבר זוכרים ללכת לאינדקס TSX, פשוט לשים כאן שני סלאשים, ופה, סייב, וזהו, זה כל מה שאנחנו עושים פה. באפ אנחנו נמחק את כל התוכן של החוץ מהדיב. ניצור קומפוננט חדש בשם גלרי. זה כבר פעם שלישית היום, אני מניחה שאתם כבר מבינים איך לעשות את זה. New file, gallery, נקודה TSX, enter, RFC, tab. תכינו לכם קובץ של CSS. שיהיה. ותעשו אימפורט ל-CSS. יופי, אנחנו מוכנים. עכשיו אני רוצה ככה, אני רוצה שהקומפוננט של הגלריה שלי יוכל לקבל לפעמים כותרת, בואו נעשה ככה, כותרת H2, גם אין לי השלמת קוד, לא יודעת. אני רוצה לפעמים לשים פה, כלומר אני רוצה כל פעם לשים פה כותרת אחרת, אז מה אני צריכה לעשות? עוד לא עשיתי, לא עשיתי, לא הרצתי אותה, בכלל לא הרצתי אותה. מה שאני צריכה לעשות, אני צריכה להגיד שגלרי מקבלת כפרמטר דברים, והיא תשתמש בהם. אני אכתוב את המילה props, לא כחייבים, אלא כי מקובל לקרוא לזה props, יכולתי גם לקרוא לזה ג'ון, ואז אני שמה אובג'קט, שבתוכו אני כותבת מה הדברים שאני מצפה לקבל. אז אני רוצה לקרוא לזה כותרת, והסוג של זה יהיה סטרינג. עכשיו בוא נעשה כותרת ראשית וכותרת משנית, אוקיי? כדי שלא תחשבו שאפשר להביא רק דבר אחד. אז כותרת ראשית, סיק, כותרת,
משנית. גם הוא סטרינג. ואם בא לכם להעביר גם מספר, רק בשביל שיהיה לכם דוגמה, אז בואו נעביר X, שהוא יהיה number. ועכשיו אם אני רוצה להשתמש בדברים שהעבירו לי, אז אני עושה סוגריים מסולסלות כאלה, ואני כותבת בתוכם props נקודה, וזה הולך להיות הכותרת הראשית. אחרי זה אני אעשה פה H3 ואני אעשה פה כותרת משנית. הפרופס הוא אובייקט שהגלרי מקבל אותו. נכון, תכף נראה איך היא תקבל אותו. וכאן אני רוצה לעשות, מה אני אעשה? פרגרף, שאני אכתוב בתוכו X is, ואני אשים את הערך של X. props.x. כן, properties. ובקיצור, המילה properties. אז כמו שאמרנו, יכולתם לקרוא לזה מה שבא לכם, אתם יכולים לקרוא לזה גם ג'ון אם אתם רוצים, בכל המקומות לכתוב כאן ג'ון. אבל זה חד משמעית, זאת המילה המקובלת, ומעולם, אפילו לא פעם אחת, לא ראיתי איזשהו מתכנת בשום מקום בעולם שמשתמש במילה אחרת. אפילו לא properties. כולם משתמשים אך ורק במילה props. אוקיי, אז כנראה שאנחנו גם רוצים לעשות את זה. בואו נסתכל על זה רגע במקביל, נסתכל על זה ועל אפ. עכשיו, אם אני רוצה להוסיף גלרי, אז אני רושמת ככה, כותרת ראשית, ואז אני כותבת מה אני רוצה שתהיה הכותרת. אז נקרא לזה our store products. כותרת משנית, מוצרים, איזה מוצרים אנחנו מוכרים? בגדים, אלקטרוניקה, מה אנחנו מוכרים? סלפון. סלפון. ודבר אחרון, X. כן. זה יכול להיות שהתבלבלתי, שנייה בואו נבדוק שזה עובד. טרמינל. NPM, סטארט, ועוד שנייה נדע אם זה בסדר. אוקיי, אז הכל בסדר, אבל רגע אני חושבת שכאן, לא, גם לא, אוקיי, אז ככה. רק שנייה, אני עושה מהר בדיקה.
כן, כן, זה צריך את הסוגריים האלה, זה טעות שלי. זאת אומרת שהמרכאות האלה זה ממש ברגע שאנחנו רוצים להעביר לו ערך שהוא סטרינג, זה בעצם ממש יצירה של הסטרינג. והדבר הזה זה כשאנחנו רוצים להעביר לו ערך שהוא נאמבר. אם זה בוליאן, אז זה גם סוגה מסוסלות. בוא נעשה ניסוי כדי לוודא. מה נעשה עם הבוליאן הזה? נשים אותו על פארגרף. כן, גם מסוגה מסלסלות. נקסס 5, איפה לא עשיתי סייב, וזה אמור להראות אותו. רופס, B1. הוא לא יכול, אין לו משמעות בעצם, זה לא טרוי, לא סטרינג, אז בואו נעשה עם זה משהו. ב-1 נקודה value of, מה מחזירה value of? לא, value of מחזירה בוליאן, אז בוא נעשה ככה. props b1, סימן שאלה? hello. אחרת, world. ואם נשים כאן פולס, וולד. אוקיי, אז זהו. אז ככה, אם אנחנו רוצים להעביר מחוזת, רק במחוזת זה מרחאות, אם אנחנו רוצים להעביר סוגים אחרים, זה בתוך סוגי המסולסלות. אגב, אם אני זוכרת נכון, כאן גם מותר לשים סוגי המסולסלות, בוא נבדוק רגע, כן. זאת אומרת שגם ככה אפשר. אז אם רוצים לעשות כלל אחד להכל, אז זה פשוט להעביר את זה בסוגריים סולסולות, וכאן מה שעשינו זה יצרנו מחוזת, ופה יצרנו נאמבר, ופה יצרנו בוליאן, ושמנו אותם בסוגריים סולסולות. אז אפשר פשוט תמיד, ככה אולי פחות שוכחים, לשים תמיד סוגריים סולסולות, ובתוך זה את הערך. אז בואו נסכם. אם אנחנו רוצים שיהיה לנו, רגע, אבל כל היופי שבזה זה לשים יותר מגלריה אחת, נכון? אז בואו נשים יותר מגלריה אחת, כל היופי של זה. בואו נעשה כאן הורייזנטל רולר, ככה, והפעם אנחנו נעשה We have stores in those cities. The cities are, ופה נעביר 7. והנה אנחנו רואים איך אנחנו עשינו שימוש חוזר. Reuse לקומפוננט. השתמשנו בגלרי פעם אחת כדי לעשות גלריה של ערים, ופעם אחת כדי לעשות גלריה של מוצרים. ומה עוד אנחנו יכולים שהגלריה תקבל? הגלריה למשל יכולה לקבל מערך עם כל התמונות שהיא צריכה להציג. ואז אנחנו בקוד שלנו פה נעבור על כל המערך ונוסיף את התמונות האלה על המסך. והנה עשינו גלריה כללית, שיכולה לקבל מה הכותרת שצריכה להיות לה, ומה התמונות שצריכות להיות לה. זה כבר מורכב.
אני מגדירה כאן שני מערכים, מערך אחד זה יהיה מערך של פרודקט, ומערך אחד יהיה מערך של ערים. כי הריטרן זה מחזיר רק את ה-HTML. אם אנחנו רוצים לעשות דברים אחרים, אנחנו כותבים אותם לפני הריטרן. כי כבר שלוש שנים שלא עובדים יותר בכלל עם קלאסים בריאקט, זה ההמלצה של ריאקט עצמה, ורק אפליקציות לגאסי משתמשות היום במחלקות, אין יותר. אז איך פה נכנס לא, יש, בטח שכן. הרבה פעמים אתה משתמש באובג'קט אוריינטד בשביל המחלקות התומכות, אבל לא הקומפוננט. קומפוננט קלאסי, שהם שירותים. נכון. למשל, אם יהיה לך פרסון ויהיה לך סטודנט, ואתה תרצה להציג את הפרטים שלהם. או סטודנטים פעולות, שהם תחת איזשהו קלאס. נכון, אבל לא הקומפוננט. הקומפוננט הוא פונקשנל בלבד. נכון. כן. אז let cities, ARR, ו... הפרודקט שלנו יהיה פשוט סטרינגים, כי אני רוצה לחסוך זמן. לא, סליחה, אני צריכה תמונות של מוצרים. אין לי זמן לחפש הרבה מוצרים, אני אחפש שניים. אנו שתיים ועוד שתיים. לא, אני רוצה תמונות. רוצה תמונות ממש. פרודקט JPG. בוא נעשה שני מוצרים שונים, אני אעשה פעמיים את המצלמה, ובין אחד לשני אני אעשה עוד איזשהו מוצר. אז זה, נראה פוס. אז זה היה מערך ראשון, ומערך שני זה ערים. והתמונה הזאת נחזור פעמיים. אוקיי, okay, עכשיו אם אני רוצה להציג את זה באמת בגלריה, אני רוצה להזריק את זה, פרודקט הרי, אז אני מוסיפה כאן images, ARR שווה סוגריים מסולסלים, ואני רושמת את השם של המערך שלי. הראשון זה פרודקט. אותו דבר אני עושה כאן, והמערך שלי יהיה סיטיז. אני מוסיפה את הפרופ הזה. מה הסוג שלו? הרי. נכון, זה היה מדויק יותר. ספרינג, הרי. יופי. ועכשיו אני רוצה להציג את כל הגלריה הזאת. איפה אני רוצה להציג את זה? מתחת לכותרת הראשית, או מתחת לכותרת המשנית. אז אני עושה דבר כזה. לא. לא, רגע. מה שאני רוצה לעשות זה להחזיר ככה. יהיה לי דיב בשביל להציג את כל התמונות. בתוך הדיב הזה אני צריכה לעשות ככה, ולהגיד
props נקודה images array נקודה map ועכשיו אני אומרת מה אני רוצה להחזיר עבור כל מחרוזת שיש בתוך המערך הזה אז אני אומרת ככה עוד לא כאן זה מפ מחזיר בסוגריים עגולות שכחתי רק לא עם עגולות ולא צריך למסור סלט IMG, נכון, אני אמרתי לא כי חשבתי על משהו אחר, זה היה נכון. רגע, רגע, שאלה, שאלה, אי אפשר ככה. צריך להתמקד, רגע. עבור כל אחד אנחנו רוצים להחזיר אימג' שהסורס שלה הוא באותו הרי אי קארנט הסורס שלה הוא בקטיקס צריך פה בקטיקס ובבקטיקס כזה קארנט קארנט זה הסטרינג קארנט היא הסטרינג בוא נחשוב רגע על מה שאמרת אני צריכה שכאן תצא לי מחרוזת שיהיה בתוכה את הערך של קארנט טוב, מה זה נותן לנו? הכל בסדר. זה עובד. הנה, זה התמונות השונות. סתם, סתם פאניקה היה פה. סתם, סתם, ממש לא סתם. זה התחיל מזה, הבעיה התחילה, אני חושבת, שאני שמתי בטעות כאן מרכאות. נדמה לי, נדמה לי שזה היה הדבר הראשון שעשיתי. ואז זה השתמש בזה בתור סטרינגים, כאן, וכל מה שהייתי צריכה זה למחוק את המרכאות האלה. כי בערי עצמו יש לנו טוב, נכון? מה? כי בערי עצמו, בהם יתראי, יש את המרכאות. כן. נכון? באב, בערי עצמו, כן. נכון, יש. כן, כן, הבנתי אותך, הבנתי אותך, ברור לי. אם לא היה, לא הייתי צריכה להוריד אותה. כן. ID all images. ואז כאן all images, כל אימג' שנמצא בתוכו ובלי פסיק חברים. width 250 פיקסל. יופי, בוא נראה. איזה יופי, שתי גלריות במחיר אחת. עשינו קומפוננט אחד, ויש לנו בכל אחד מהם כותרת אחרת, מוצרים אחרים מוצגים בגלריה. וזה כל המהות של קומפוננט, המחזור הזה, היכולת להשתמש בזה פעמים רבות. טוב, אז על הדרך למדנו פה לעשות, ממש לא התכוונתי לעשות את זה היום, על הדרך למדנו לעשות כאן מה שנקרא פור, בריאקט עושים את זה עם מאפ בדרך כלל. מה איתו? כן, שני המערכים האלה, כל קומפוננטה יכולה להשתמש בערי זה, כן, כאילו לכל האפליקציה, נכון? לא.
הזרקנו אותם לקומפוננטה שבה רצינו להשתמש בהם, הזרקנו אותם בתוך הפרופס. הנה ההזרקה. הזרקנו את זה כפרופ. אמרנו שההדגמה הזאת, ההדגמה שאנחנו עושים עכשיו, הנושא שלה, המהות שלה, זה פרופס. פרופרטיז של הקומפוננטה. כן, של קומפוננטת גלרי. הפרופרטיז שלה, יש לה, נכון לרגע זה, כבר יש לה אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, חמישה פרופס. הם מתג'רי חלק מהאותו דבר, המצרים, אותו אופיין, הפרופ. היא הפרופ הזה, הנה הפרופ הוגדר פה, ואז בתוך הגלריה היא מקבלת את הפרופ הזה, והנה היא משתמשת בו, אימג'ז הרי, ואז היא עושה על זה מאפ. עכשיו בואו נזכיר לכם עוד פעם מה זה מאפ. מאפ זה פונקציה בג'אבסקריפט, זה לא ריאקט, זה ג'אבסקריפט הכי רגיל שיש, הכי פשוט שיש, לא טייפסקריפט, הכי פשוט שיש. זה פונקציה שמקבלת מערך, כלומר היא עובדת על מערך. אימג'ז הרי הוא מערך, היא מופעלת על מערך, ואנחנו נותנים לה קולבק, ואז היא מריצה את הקולבק הזה שוב ושוב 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 ושוב, פר תא במערך. אז היא בעצם רצה על המערך הזה, לוקחת את התא הראשון, מריצה עליו את הקולבק הזו, כאשר קארנט הוא התא הנוכחי. ואז היא לוקחת התוצאה, שומרת את זה רגע בצד, הולכת לתא הבא במערך הזה, מריצה עליו את זה, כאשר קארנט הוא התא השני במערך. לוקחת התוצאה שמוחזרת מהקולבק, שמה את זה בצד, וככה היא ממשיכה על כל המערך. בסוף היא לקחה את כל הדברים שהיא שמה בצד, שמה אותם במערך אחד אחרי השני, וזה מערך התוצאה. מה שקורה בעצם מכל הדבר הזה, זה שאנחנו מקבלים את מערך התוצאה. אנחנו מקבלים מערך חדש. אז אנחנו מקבלים מערך של React Components, לא React Components, React, יש לזה שם אחר, אמרתי אותו לפני רגע. לא, React, זה לא React Object, Element, זאת המילה החסר, React Element. אז בעצם אנחנו מקבלים פה מערך של React Elements, okay, זה מונח מקצועי, React Elements זה אלמנט של React, React בעצם מייצרת, אפילו אם יש לה div נגיד, אז היא עוטפת אותו במשהו שנקרא React Element, וזוכרת לגבי פרטים נוספים. אז מה שהיא מחזרה פה זה React Element. זה גם אפשר לעשות את הכל, פעלה תמות מערך שלי סתם, ולעקוד על הכל, והיה אפשר לעשות פה. יכולתי לעשות סתם פור ולעשות לך דיבים, אבל רציתי לעשות את זה יפה כזה. האמת שהראיתי גם דיבים. הראיתי אם אנחנו שמים את זה בערה, ומחזירים את זה, אז אנחנו רואים דיבים. דיבים שעל כל אחד מהם יהיה את הסטרינג שלקחנו מהמערך המקורי. מה ההבדל בין מאפ ו-for each? הבדל מאוד מאוד גדול. מאפ מחזירה מערך. for each לא מחזירה כלום. היא רק עוברת אחד אחד ומריצה את הקוד של הקולבק שנתנו לה עליו, כאשר הוא הקארנט, אבל היא לא מחזירה שום דבר. כן, יאללה, אני אתן לכם את הקוד, וזה אנחנו נסיים.